ירושלים. בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן. בכל הברכות כולם ובכל מילה דמיטב אמן ואמן. כל הדברי תורה והלימוד שיש כאן, האוכל, כל דבר ודבר שנעשה, הערב הזה נעשה ומתקיים לעילוי נשמתו התאורה של יוסף בן אסתר, שהקדוש ברוך הוא ודאי יניח נשמתו בגן עדן, נשמתו צרורה בצרור החיים, אמן ואמן. שאני אומר ומתחיל את השיעור שלי שבוודאי נשמתו צרורה בגן עדן, בגן עדן עליון, אין לי שום ספק בזה. ולמה? לא כי הכרתי אותו, לא כי שמעתי עליו, לא כי אני יודע מי הוא, לא ידעתי מי הוא. בגלל דבר אחד שמעידים לי עליו אנשים שבסבר פנים יפות קיבלו אותי איך שהגעתי לכאן ואמרו לי, דבר אחד ביקשתי לדעת, מה היה האיש הזה? מי היה האיש הזה? במילה אחת כולם העידו, לב ענק, לב גדול. ולב זה עיקר העיקרים של היהדות. לב זה תחילתה וסופה של האותיות, סופם של האותיות של התורה הקדושה, בראשית ישראל. לב זה בעצם עיקר העיקר של העיקר של העיקרים של העיקר של העיקרים של להיות יהודי ולהיות בן אדם בעולם. וזה בדיוק התחבר לי עם השיעור שהכנתי לכאן היום. ירושלים, תראו, תקשיבו, יכול להיות שזה יישמע בפני כמה אוזניים ערלות, שזה קצת נשמע מקנטר, מיושן, חשוך, לא נכון מדי, אבל אני חי את השטח, אני חי את הסיפורים של אנשים, אני חי את מה שאני שומע יום וליל מהכאב של אנשים, ותאמינו לי, אני רוצה להגיד לכם בכאב גדול, כשהכנתי את השיעור הזה, זה היה 3:00 לפנות בוקר, עד הבוקר האחרון של הלילה הזה, וזה סיכום של כל השבועיים האחרונים שאני עובר עם אנשים, והשיעור הזה כשהכנתי אותו אמרתי אולי חלקכם לא יקבל אותו, אולי חלקכם לא יבין אותו, אבל מי שחי בדור הזה, מי שחי בתקופה הזו, מי שמעורב ומעורב ויודע מה הולך בדור הזה, יודע בוודאות שאנשים כמו יוסף נשארו מעט בחיים. אנשים עם לב גדול אין הרבה יותר בחיים. אנשים שמוכנים לתת הכל מהכל, ויש להם הכרת הטוב, ויש להם מידות טובות, כמעט ולא נשאר כאן. אמר לי בן אדם, ואני אומר לכם את האמת, אני כמעט מסכים איתו. אני לא באמת מסכים איתו, כי אני רוצה לראות בריאות, רפואה, שלום, חיים. אבל אמר לי בן אדם, אמר לי, יש דבר שאני מתפלל עליו ומייחל לו כל יום, מה? שהעולם הזה ייכחד. אמרתי לו, למה? אמר לי, תראה, אני חילוני, לא דתי. ואם יש דבר שאני מייחל לו ומתפלל עליו, שהעולם הזה ייכחד. שהקדוש ברוך הוא בפינצטה יוציא אנשים טובים, עם לב טוב. שהעולם הזה יתחיל מחדש. כי איך שאנחנו נראים היום, אנחנו נראים גועל נפש. אנשים ששכחו מה זה צדק, ששכחו מה זו אמת, ששכחו מה זה להיות בן אדם, העיקר יש להם כיפה, זקן, מיקרופון, מדברים יפה, אומרים יפה, מבטיחים הכל, ולא מקיימים שום דבר. אני אומר לכם את זה היום בכאב גדול, באוסף של שבוע, שבועיים אחרונים של אנשים שפשוט אומרים לי, תשמע, אתה כל כך הרבה מדבר על מלחמה ואני מקווה שאתה כל כך צודק ולוואי והיא כבר תהיה, אבל לא כזו מלחמה, לא 7 באוקטובר. משהו שהעולם לא ישכח ממנו אף פעם בעולם. שאלה שישארו כאן הבודדים יספרו לכולם מה היה כאן לפני. ממש כמו בתקופת נוח, שיהיה פה מבול מצידי של אש. למה? אומר, כי איך שאנחנו נראים היום כבר אי אפשר לשרוד את החיים. אנשים כבר לא נשארו אנשים. אנשים כבר לא ישרים, לא אגונים, מילה לא מילה, מבטיחים לא מקיימים, לוקחים לא מחזירים. צדק טיפה לא נשאר כאן. טיפת כבוד אחד לשני כבר אין כאן. מוסר כבר איבדנו, ערכים כבר נשכחו, עקרונות כבר אין כאן. אנשים מביאים חבר לשולחן הימורים. סלחו לי שזה לא מדבר אליכם, אבל זה כל כך כאוב, כל כך נושא, שזה רק להבין באיזה דור נמצאים אנחנו. מביאים חבר לשולחן הימורים, ועושים עליו אמבוש 4 אנשים, ועובדים עליו בכזו צורה, שהוא הפסיד ביומיים את החיים, והם מתחלקים בשלל רווחים. למה? כי היום זה ככה, כדי לחיות, החזק יותר שורד. כדי לחיות ממיתים אחרים. אם אנחנו לא נשתנה אחרי השיעור הזה,
אם אנחנו לא נתעורר על עצמנו אחרי השיעור הזה, ושאני אומר נתעורר ונשתנה, רבותיי, אני לא אבקש מאף אחד ממכם לשים כיפה אחרי השיעור. גם לא להאריך את הזקן. לא. גם לא לשמור על שום דבר מהמצוות שחלקכם שומרים, וחלקכם עוד לא. זה הפסד שלכם הגדול. אני מבקש אחרי השיעור שלי דבר אחד. לשיעור הזה קראתי צדק, צדק, תרדוף. תרדפו אחר הצדק. ואם אתם רואים שאין צדק בעולם, תמשיכו לרדוף אחריו, לנסות להשיג אותו, עד שבסוף הוא ירדוף אחריכם. כי כשאומרים לי שהיה פה בן אדם בעולם הזה עם לב טוב, ישר עולה לי ככה בראש שהוא אהב צדק. הוא אהב צדיקים. הוא אהב לעשות צדקה. הוא אהב את שורש המילה צדק. הוא אהב לעשות טוב לאחרים. היום לצערים, אנשים עושים טוב לעצמם, ואלה שעושים טוב לאחרים, בסוף אוכלים אותה בחיים. כי אנשים לא זוכרים מי עשה להם טוב. אתם יודעים, אני אגיד לכם משהו. לצערי היום לומדים הכל, אבל את מה שחשוב לא לומדים. גם בחורים שלומדים לצערי. אני אומר את זה בישיבות קטנות וגדולות, אני לא מתבייש. ואני אומר את זה קבל עם ועדה גם כאן מול הרבנים, כל אחד לפי מעלתו ודרגתו, ברשות הרב, ברשות המקום, ברשות המשפחה הקדושה. לא לומדים את המוסר האמיתי של חכמנו הקדושים. תראו כמה ספרים יפים יש לנו ביהדות. תורה, נביאים כתובים. תראו איזה יופי. תראו שלמה המלך. שלמה המלך כותב. טוב אחרי דבר מראשיתו. לא סתם כתב שלמה המלך את מה שהוא כתב. שלמה המלך בא להגיד לכל אחד ואחד מאיתנו, גם אנשים פה, גם הגברים כאן מולי. שלמה המלך בא להגיד לכם, רבותיי, אתם רוצים לדעת מה נכון בחיים? מה זוכרים בחיים? זוכרים לך רק את הדבר האחרון, רק את הסוף. תזכור את זה. זוכרים רק בסוף. אישה יכולה לתת 30 שנה לבעלה. הכל מהכל. פעם אחת היא לא עשתה בשבילו מה שהוא רצה. פעם אחת הוא לא מבסוט, או שהיא לא הצליחה לעשות למענו מה שהוא כל כך התרגל. מבחינתו היא לא שווה שום דבר יותר. גבר ואישה נשואים 20 שנה. נתן לה הכל מהכל. נתן לה כל מה שהיא רוצה. כל מה שהיא רק העזה וביקשה. פעם אחת, תקופה כלכלית קשה. כבר אין לו קצת, אין לו לתת, נשאר לו קצת. בקושי יש לו. אנשים חותכים ושוברים כלים. למה? הטבע שלנו נהיה אנשים שלא זוכרים, לא התחלה, לא אמצע, לא אתמול. הם נזכרים וזוכרים ולא שוכחים רק מה היה היום. אם היום אתה לא יכול, אתה לא שווה אתמול. אני רוצה לדעת מה יהיה איתי מחר. לפני שבועיים אני יושב ברכב שלי בדרך לשיעור, לא משנה איפה. מתקשרת אל האמא כואבת ובוכה. עוד מעט חתונה של הבן שלה. היא הייתה נשואה 9 שנים. הבן שלה, שבן שנתיים, שהיא עברה גירושים עם בעלה, בן שנתיים היה. אבא עזב, הלך, עשה עסקים ברומניה, בודפסט, בוקרסט, לא יודע. עשה עסקים בחול, הכיר גויה, הלך לא יודע מה עשה עם החיים שלו. הילדים לא היו חלק מהחיים שלו. 19 שנים עברו מאז. בממוצע, היא אומרת, אני מוכנה לעלות את הבן שלי על הקו. בממוצע, הילד הזה פגש את אבא שלו פעם בחודשיים, פעם בחודש, הגזמתי. עכשיו הוא מתחתן, הוא רוצה את אבא שלו גם. ואמא שלו אמרה לו, תשמע, בזה היא טעתה, אני גם אמרתי לה, טעית בזה. את זה לא היא צריכה להגיד לו. אז האמא אמרה לבן, הוא לא יגיע לחתונה, הוא הרס לנו את החיים, הוא הרס לי את החיים. הוא גרם לי להיות משועבדת, לצאת לעבוד בשבילכם, לפרנס אתכם לבד. לא קיבלתי ממנו מזונות, לא קיבלתי ממנו עזרה, שום דבר. גידלתי אתכם לבד. אני לא מוכנה שהוא יגיע. הבן שמע ככה, אני אמרתי לה שבזה היא טעתה. היא לא הייתה צריכה להגיד לו את זה. הבן שמע ככה, אמר לה, אין דבר כזה. הוא יגיע, הוא בא לחתונה, זה אבא שלי. אמרת, תגידי לי, הוא היה בעמדה הנחרצת הזאת ככה תמיד? היא אומרת, לא. כשהוא סגר את תאריך של החתונה, הוא סיפר את זה לאבא שלו. ואז אבא שלו אמר לו, וואי, שימחת אותי. שבוע אחרי זה לקח אותו לנסיעה לבוקרסט, בודפסט, לרומניה, לא יודע איפה זה. בוקרסט, לקח אותו לרומניה לשלושה ימים. היא אומרת, הוא חזר משלושה ימים, הרב. הוא חזר ילד אחר. הוא הסתכל עליהם הבת של אמא רשעית, אמא רעה, אבא צדיק. שאמא מחר, את עוד פעם תגידי לי, אבא או אמא? זה ודאי יהיה אבא. היא אומרת, הרב, איך?
איך יכול להיות שילד שקיבל 19 שנה מאמא, שעבדתי אם חד הורית לבד, עשיתי למענו הכל לבד, לא היה שם אבא, הייתי איבא. אתה יודע מה זה איבא הרב? איבא זה אמא ואבא ביחד. לא היה שם דמות הבית. אבא שלי זה שהיה בשבילו כמו אבא. הכל עשיתי בשבילו. בנסיעה אחת של 3 ימים. בזה שהוא פינק אותו בכמה מאות יורוים. וזה הילד שכח את כל מה שעשיתי למענו. לצערי זה הדור שלנו. ככה נראה הדור שלנו. אנחנו שוכחים 20 שנה מי עשה לנו. 20 שנה מי נלחם למעננו. 20 שנה מי שמר עלינו בדקה אחת. בגלל שהצד השני או מישהו אחר עשה לך את מה שזה כבר לא יכול. או לא עשה, מכרת את כל ההתחלה. זה מה שאומרת הגמרא. יבוא דור שלא יהיה בו צדק. יבוא דור שאנשים ישכחו את כל מה שעשו להם בחיים. יבוא דור של כפויי טובה שלא יהיה להם זכות קיום וחיים. אנשים ששוכחים מי עשה להם טוב. אנשים ששוכחים מי הרים אותם. אנשים ששוכחים מי הגדיל אותם. אנשים ששוכחים מי עזר להם. אנשים ששוכחים מי נלחם עליהם. יש לי בחור שאני אוהב אותו, חמד, חמד של אדם. לכולם הוא עזר. אתמול פגשתי אותו בדימונה. נכנסתי לאוטו אחרי זה עם זה שירח אותנו, והוא היה שם. אז זה שירח אותנו אומר לי, רבנו, אני עד לזה. אני עד. אני עד שהוא עזר לכולם. למי הוא לא עזר? אנשים היו מסוכסכים פה בדימונה? הוא אמר להם, בואו שתיכם למשרד שלי. ככה מספר לי. אומר לי, הרב, לא תגיד סיפורים. באלמה, ואני ראיתי בעיניים האלה, באוזניים, אני הייתי שם. הוא אומר, הוא קרא לשניהם, בואו, למה אתם רבים? על מה אתם רבים? הוא אומר, 50,000, חייב לי, לא. אמר לו, על זה אתם, 50,000, זה הבעיה שלכם? כן. הוא אומר, רבנו, הוציא להם צ'ק, כתב 50,000, אמר, תן לו יד, חץ לו יד, אני משלם את החוב. לא לריב. בן אדם שעזר לכל העולם, מי שרק מצייץ, הוא עוזר לו. הבית שלו היה רק לתת. היום אין לו מה לאכול. ומי נמצא לידו? אף אחד. חברים בודדים, יחידי סגולה, שנשארו שם בשבילו. אלה שהוא עזר להם, שכחו אותו. יכול להיות שגם כועסים עליו, כי הוא לא עזר יותר. זה אנשים. אנשים איבדו את מה שהיה ליוסף. ליוסף היה לב. היום לאנשים יש הכל, אין להם לב. אנשים איבדו את הלב. אנשים איבדו למי לתת את הלב. למה? היום אנשים בחמש דקות שוכחים את מי שעשה למענך כל החיים. לכן אומר שלמה המלך ברמז לכולנו, טוב אחרי דבר מראשיתו. יש לי, אך, איזה עולם דפוק. אנשים, אין להם, נגמר להם המוחין, הדעת, אין להם לב יהודי. יש לי בחור, כאב לב לשמוע את זה. ברוך השם, בגיל 28-29, הוא מהראשונים שעשה אקזיטים, איך זה נקרא, אקזיט, שמקזיט. הוא ביום אחד התאשר. הוא מאותו גיל 28-29 שהוא התאשר, הוא קיבל עצמו קבלה. הוא קיבל עצמו קבלה. כל ההוצאות של ההורים שלי, עליי. כל מה שאבא שלי ואמא שלי מוציאים, עליי. אבא שלי שיעבוד, עם הקטע, תקשיבו, השם ידי. מה אני אומר לכם אמת? היום הוא כבר לא בן 29, הוא כבר מבוגר, כן? הוא מספר לי. הוא אומר לי, אני קיבלתי עצמי כיבוד הורים על מלא. כל מה שאבא שלי רוצה, עליי. כל מה שאבא שלי קונה, עליי. כל מה שאבא שלי מצייץ, עליי. כל מה שאני יודע שאבא שלי צריך לשלם ואני יכול, אני משלם לו. הוא אומר, קניתי לאבא שלי רכבים, קניתי לאבא שלי הכל. אבא שלי עשה שיפוץ בבית, הוסיף 2 חדרי שינה, מאחורה במחסן, יחידות השכרה. אמרתי, את הרווחים הוא ירוויח, את השיפוץ, 130,000 שקל אני עושה לו. הכל, אבל the best שבה the best. 2 חדרי שינה, סלון וזה, אז לבנות 80 מטר עלה 130,000. כן, אז בתקופתו. לא כמו היום, 7,8,9,000 למטר. אז 2,000 שקל למטר אתה בונה בית. כן, זה גם היה יותר מדי. הוא אומר, הרב, תקשיב, אומר לי, הרב, עשיתי הכל למען ההורים שלי. הכל, מהכל למען ההורים שלי. חיים נתתי להורים שלי. הוא אומר, ויום אחד, היה לי ויכוח עם ההורים שלי, על איזה עניין מסוים. אנחנו 7 אחים, והיה לי ויכוח עם הורים שלי על משהו מסוים. ויכוח, אבל ויכוח. אז אבא שלי אמר לי, לא הבנתי, מה אתה חושב שאתה קנית אותי בכסף שלך? אמרתי לו, חס שלום, אבא, אני אומר את זה בשבילך. אתה לא ילד קטן,
אתה ברוך השם בן 70 פלוס, אני דואג לך. אמר לו, אתה לא דואג לי, אתה לא קוני אותי. אמר לו, אבא, אני לא יודע מה אתה תוריש מחר, 100,000, 200,000, אני לא רוצה שתשים אותי בצבא בירושה שלך. אני מה השקעתי בך בשנים האלה, ב-20 שנה האחרונים, ברוך השם, תודה רבה להשם, גם 1,000 צבאות שתשאיר, לא יחסו את מה שעשיתי מהלב שלי. נפגע ממנו, מאבא שלו. הוא אומר, את השיחה הזאת אני לא אשכח, אני לא סולח לעצמי, אבל זה מה שאמרתי לו, נפגעתי. הוא אומר, אבל אתה יודע מה הכי נפגעתי רבנו? ועכשיו הבן אדם שמספר לי, זה לא ילד, זה בן 50. הוא אומר לי שיש לי איזה אח נוחל. ניצל את ההזדמנות שהבן שעשה הכי הרבה לאבא, זה הבן השני במשפחה. יש בחור, שני, וזה גם איזה משהו באמצע לפני האחרון. הוא ניצל את זה, התחיל להתקרב לאבא, מה אבא, מה דאג לאבא, לקח את האבא אליו, אבא הזה נפטר אחרי שנתיים. האבא הזה בתקופת הקורונה, קיבל את הקורונה, היה מושפז בבית חולים עם מכונות הנשמה, אקו, אקמו, איך שזה לא נקרא, ונפטר. אבל הוא אומר לי, הרב, אתה יודע מה כואב לי? לא שנתתי, לא שעשיתי, לא שאמרתי את מה שאמרתי. כואב לי ששבוע לפני שאבא שלי חלה בקורונה, שבוע לפני ישבנו ערב חג, זה אם אני לא טועה, זה היה סוכות, או משהו כזה, אני לא, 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 משהו, פורים אולי, לא זוכר, לא זוכר. נראה לי פורים, ישבנו באיזה, אומר ככה, ישבנו באיזה, סליחה, בפסח, סליחה. סיפרתי את זה כבר באיזה, ישבתי, תקשיבו איך הוא בכה לי, בין 50 בכה לי את החיים. אומר, ישבנו בערב חג, כל האחים, אנשים, יש לי אח אחד גרוש, יש לי אחות אחד גרושה, עם הילדים כולם, אבא שלי ירח וזה. הוא אומר, אבא שלי קם, איזה שריטה זה לכל החיים, רבנו. הוא אומר, אבא שלי קם, הרים כוס של יין, ואמר להם, אני רוצה להגיד לכם, תודה רבה שבאתם, תודה רבה שאתם כאן, משהו כזה, כן? אומר, ואני רוצה להודות לפלוני, שאת כל הסעודה כאן הוא שילם, לא נתן לי לשלם עליה. אני מאחל לכל אבא ילד כזה. הוא אומר, רבנו, אני נשבע לך. אני נשבע לך 20 שנה. נתתי להם הכל. בא ילד אחד, כמה חודשים, שנה, שנתיים, נתן להם כלום. והוא הפך להיות הכל. אמרתי לו, כפרה עליך, אתה יודע איך זה בחיים? בחיים, האחרון קובע, האחרון חביב. כתוב לנו על חג חנוכה, אחרון, אחרון, חביב. בחיים אתה צריך לדעת דבר אחד. אתה תקנה לבן שלך אוטו, אתה תקנה לבן שלך בית, אתה תקנה לבן שלך בגיל 27 גם בגדים, הוא יגדל לגיל 30, אתה תקנה לו מתנות, אתה תקנה לנכדים, הוא יגיע לגיל 45 הילד שלך. ויום אחד יצטרך משהו ולא תקנה לו, הוא ישכח שקנית לו 45 שנה הכל. ואני רואה לצערי, הורים, ש-45 שנה לא נתנו כלום לילדים. ויום אחד האבא משום מקום מופיע, וקונה מתנה קטנה לנכד, ואיזה מתנה קטנה יפה לבן. ובאיזה אירוע שעושה הילד, הוא שם לו מעטפה, משהו שמן, והבן אומר, אין כמו אבא שלי. איזה עולם נפוך. איזה עולם בלי צדק. איזה עולם חולה. דו לכם, מישהו כפוי טובה, אין לו לב, ומי שאין לו לב, איבד את היהדות. ומי שאיבד את היהדות, שלא יבוא בטענות שהוא סובל ומורמר בחיים, והוא מדוכה של החיים. כי אי אפשר להיות אדם שמח כשאתה נוחל. בסוף הכל נופל. ומי נופל? לצערי אנשים האלה, שלא מעריכים את הטוב. הם בסוף נשארים לבד. הם בסוף מבינים שאת העיקר איבדנו בחיים. ואתם יודעים איזה עיקר? מי שעשה הכל, מי שעשה הרוב, מי שעשה תמיד. לא מי שעשה אחרון. תזכרו את זה. לצערי זה נהיה העולם. טוב אחרי דבר מראשיתו. נכון,
נאמר על הרבה סיטואציות של לשבח וגם לגנאי. נאמר על התשובה שלנו, שאם באנו לעולם הזה חילונים ויצאנו צדיקים, טוב לצאת צדיק מאשר לצאת רשע ולהיוולד צדיק. כולנו קראנו את מדרש קהלת, כולנו עברנו קצת על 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 קהלת רבה ועוד מדרשים על ספר קהלת. אבל אחד הפירושים הכי מתוקים בקהלת, שתדע לך בני, שאם אתה רוצה להיזכר לעולם אצל האדם, עדיף תעשה לו בסופו מאשר בתחילתו. כי אם תעשה בתחילתו ולא בסופו את התחילה, הוא ישכח לך. אם תעשה לו בסוף, הוא ישכח לך שלא עשת לו בתחילה. הוא יזכור לך את הסוף שלך. איך אמר לי חצוף אחד? איזה חצוף, חצוף, מעולם החצופים, מעומק החצופים. אמר לי, אבל אתה, 6 שנים ראשונות, אני זוכר אותך, היית בא לשיעורים חינם. היית בא לו לוקח שקל אחד. אמרתי לו, עד אם אני לוקח שקל אחד. לא, אבל היית בא, צלם, צילום, זה. אמרתי לו, אתה יודע איזה חצוף אתה? אתה יודע מה אתה עכשיו אומר לי? אתה עכשיו בעצם אומר לי, כמה טוב הייתי 6 שנים שלא לקחתי אגורה. כי אני משלם לצלם, אני משלם לאורך, אני משלם לשני רכבים, אני משלם לבלי, אני משלם למי שנוסע בליסינג, כל קילומטר זה שקל. אני משלם על דלק, אני משלם על כביש 6, אני משלם על הפצה, אני משלם על הגרפיקה, אני משלם על הגרפיקאית, אני משלם בלי הפסקה. מה שאתה משלם לא נשאר לי מזה שקל. מה שאתה בא ועכשיו אומר לי ששש שנים בזבזתי יותר מדי בשביל כפוי טובה כמוך. תתבייש לך, אמרתי לו. במקום להגיד, כל הכבוד ששש שנים באת בחינם, שמאיפה הוצאת אלוהים יודע, כמה הוצאת השם יודע. למה לא חשבת לעזור? למה אם זה להביא זמר מותר לתת 5,000 שקל ולהדביק לו 200 במצח עד שהמצח שלו נופלת לקרקע? אבל אם זה רב שלומד ומשקיע ובא מלמד ומזיע ומשנה את העולם, עושה טוב לכולם. אם הוא יבקש לך שקל אחד הוא גנב, היה גנב שכמוך. אין לנו הכרת הטוב לשום דבר טוב. אין לנו צדק בעולם הזה. אנחנו ניתן לזמר שעם הכסף עושה סמים ונשים נשואות. אבל לרב שהולך לפרנס את המשפחה שלו בכבוד, לתת להם כשר למאדרין, זה גנב, אה? זה מי שחושב ככה גנב. כי בעולם הזה אין צדק. איבדנו את הלב לדברים טובים. איבדנו את הלב לאנשים טובים. אני לא רוצה מכם הרבה ירושלים, אני אוהב אתכם. אני רוצה מכם שאחרי השיעור הזה תצאו מפה עם דבר אחד. שאתם תחפשו איך לעשות צדק בחיים. אתם תחפשו איך למצוא את הצדק בחיים. כי אחרי צדק צריך לרדוף. צדק, צדק, תרדוף. האנשים הלב טוב רדפו אחרי הצדק. רדפו אחרי הצדקה. רדפו אחרי לעשות טוב לאחרים. היום אנשים מחפשים לעשות טוב לעצמם. מחפשים לעשות רק לעצמם בשביל עצמם. את זה איבדנו. את זה לצערי איבדנו את זה. אתם יודעים מתי זוכרים את זה? ברגעים הקשים. אתם יודעים, יש גמרא, אתם מכירים אותה כולכם. יש גמרא, גמרא אומרת, מי ששותה שמן זית, מה זה סגולה למה? שמה? לזיכרון. כך אומרת הגמרא, לא רונן ג'אולוב. ומי שאוכל זיתים, זה סגולה לשכחה. ואני שואל שאלה בשם הגמרא. הרי זה סותר זה את זה. הרי השמן זית בא מהזית. אז איך אתה אומר ששמן זית טוב לזיכרון, וזית זה לשכחה? אומרים רבותינו תשובה פשוטה, זו התשובה של הגמרא. זה פשט הגמרא, זה סוד הגמרא. להגיד לך דבר פשוט. אנשים כמו הזית בחיים. אנשים זה כמו זית. כשהזית מוכן, כשכיף על העץ לקטוף אותו ולאכול אותו, כשהזית לא צריך לעבוד עליו קשה, שהוא לא עובר קושי, אז הם שוכחים. שהכל טוב שוכחים. שהכל קל נשכח הכל. אבל השמן זית, שהוא טוב לזיכרון, הוא רק רוצה להגיד לך, אתה יודע מתי נזכרים באנשים טובים? אתה יודע מתי נזכרים באלוקים? אתה יודע מתי נזכרים באלה שהיו טובים איתי? שאתה עובר מה שעבר הזית, אתה עובר קטישה, אתה עובר קושי, אתה עובר מכות, אז אתה נזכר שיש השם, אז אתה נזכר שהיה מישהו טוב שהיה איתך. וזה אנשים בעולם הזה, שאתה נותן להם הכל, מפנק אותם, מערך אותם, נותן להם בית לישון, מפנק אותם, עושה למענה מהכל, נותן לו בית, חיים, אף אחד לא מערך אותו, אתה מערך אותו, בסוף הכלב הזה מסתכל על אשתך.
אבל מתי הוא ייזכר? מתי שהוא יקבל מכות מכל היתר? מתי שהוא יישאר לבד ובחשוך? פתאום הוא ייזכר שהיה חבר טוב שהריח אותי 17 שנה בבית שלו. אותה אישה כפויה טובה, שוכחת כמה בעלה עשה בשבילה, ועדיין רוצה להשוק אותו, לגזול אותו ולגמור אותו. יום אחד זה ייגמר. לא יהיה לה מאיפה לקחת. יתקבל את מה שמגיע לה. יעבור זמן, שנה, שנתיים, שלוש, ואז יום אחד היא תיפול לקשיים, לחולי, למשבר, לשחור. ואז, בקטישה, יהיה לה זיכרון. כי רק קטישה היא סגולה לזיכרון. אז הקדוש ברוך הוא יגיד לה, הנה עכשיו תזכרי. את זוכרת שפעם היה לך הכל על מוכן? פעם היה לך קל, שילמו לך ביטוח, שילמו לך בית, שילמו לך טסט, שילמו לך הכל. את זוכרת איך החיים שלך היו זית. אבל שכחת, כי זית זה סגולה לשכחה. עכשיו שקשה לכם מי שיעשה למענך, אני אראה לזיכרון. למה? כי קדשו אותך. זה אנשים בעולם. ככה זה אנשים בעולם. אנשים לא זוכרים את הטוב, עד שהם לא נשארים לבד ונקטשים. ושהם עוברים קטישה, אז הם נזכרים. לכן אני אומר בחיים, להתנקם אסור במי שעשה לך רע. לא תיקום ולא תיתור. ולדעים מה מותר? פשוט לנטוש את הכפוי טובה הזה. מישהו לא יהיה. לעזוב את זה שאיבד את הלב אליך. זה שבשנייה מחר אותך. זה בשנייה שוויתר עליך. זה שבשנייה עזב אותך. זה בשנייה שנטש אותך. בשביל כלום, בשביל אף אחד ושום דבר. בשביל אותה אחת מנובלת שלא הייתה שם אף פעם בשבילך. בשביל אותו אחד שבחיים לא עשה למענך. אתה אחד כמוך. צריך לעזוב אותך. להשאיר אותך עם אותו אחד שלמענו עזבת את הטוב שלך. ואז ביום הזה, שיקטשו אותך, ויקטשו אותך, יהיה לך סגולה לזיכרון. כמה טוב היה לי. כמה חצוף הייתי. כמה כפוי טובה נהייתי. ובגלל זה נשארתי לבד בחושך. נשפח כמו זית. אחרי שקדשו אותו כבישה קרה. אחרי שגמרו אותך רק בגללך. אל תספרו לי לב טוב, לא לב טוב. לב טוב זה דבר אחד. זה אדם שנותן ולא שוכח שהוא מקבל. לב טוב זה אחד שעוזר ועושה ומפנק ובחיים לא מנצל אחרים. אחד שיודע שאצל אלוקים לפני יהדות, לפני הכיפה, לפני הזקן, לפני שבחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו, אצל הקדוש ברוך הוא זה תהיה בן אדם. לכן הוא קרא לאדם הראשון אדם. את זה שכחנו להיות. ובשביל להיות אדם, צריך לב טוב. ולב טוב זה להיות ישר, אגון. לא שוכח שעושים לו טוב. וזוכר את הטוב כל החיים שלו, גם בימים של מחוב. ירושלים. אני נפגש עם אנשים יום יום. אני נפגש עם נשים, עם גברים. אני נפגש עם זוגות, עם הורים וילדים. אני שומע דברים שהלב שלי עכשיו יוצא לכם בשיעור הזה. אני נפגש עם אנשים ששואלים אותי, למה הכל הפוך הרב? למה העולם הזה נהיה כזה הפוך? למה אלה שעושים טוב בסוף קבלים רע? למה אלה שלא עוזרים בסוף אוהבים אותם יותר מאלה שיעזרו? למה? שואלים אותי אנשים, באים אומרים לי, למה אנחנו אחים? למה האח הזה שבחיים לא עזר לאח הזה, אהוב אצלו יותר מהאח הזה שעזר לו כל החיים? למה זה ככה, הרב? אמרתי לו, צדיק שלי, שאין לב יהודי, הכל הפוך. יהדות זה לב. ושאין לב יהודי, הכל הפוך. הכל מתהפך. גם המוח מתהפך. להיות יהודי זה עבודה קשה. להיות יהודי זה עבודה יומיומית. להיות יהודי זה צריך לעבוד על עצמך יום-יום. על המידות הרעות שלך, על החשקים והרצונות שלך. לדעת שאני רוצה את מה שהשם רוצה, ואני לא רוצה את מה שהוא לא רוצה. ואני הולך בדרכים שלו, שאם הוא אמר לוותר, אני מוותר, ואם הוא אמר לעשות, אני עושה, ואם הוא אמר לא, אני אומר לא. אני אומר לכם קבל עם ועדה ירושלים. אני לא יודע את מי אתם שומעים, מה אתם שומעים, איזה תוכן אתם שומעים, בינינו גם זה לא מעניין אותי. אם אתם כבר שומעים אותי, אני אנצל את ההזדמנות להגיד לכם, אם קיבלתם סתירה ממישהו, אל תיתנו את הלחי השנייה. אף פעם יותר. אם יחזבו אתכם פעם אחת, ובגדול, ובכוונה, אל תעשו שיקרה שוב בכוונה פעם שנייה. אל תשברו את עצמכם. כי בסוף היחיד שישב ויסבול ממורמר זה אתם. כי ידעתם שיש כלב מולכם,
שהכלב הזה נשך פעם ראשונה, והוא עתיד לנשוך גם פעם שנייה. ובפעם הראשונה אתם לא אשמים. בפעם השנייה אתם כן. תזכרו את זה. רק אנחנו אשמים למצב שהגענו. יש לי בחור, ואני מאוד אוהב אותו. מאוד מאוד אוהב אותו, חלק מהארגון אצלנו. חלק מהחבר'ה שלנו. אני לא יכול אפילו לרמוז מזה. אבל זה בן אדם שעשה טוב לכולם, היטיב עם כולם. הוא כבר שבועיים עובר משבר גדול שרק הוא, אשתו ואלוקים יודעים. וב-24 שעות האחרונות גם אני יודע. ככה שיתף אותי בשבועיים שהוא עובר. אמרתי לו, למה אתה חושב שאתה עובר את זה? אמר לי, אני עייף מאנשים. אני עייף מאנשים רעים. אני עייף מאנשים שאכפת להם רק מעצמם. אני עייף מאנשים שדואגים רק לעצמם. אני עייף מאנשים שאם פעם אחד הם שמעו אותי אומר משהו שלא יתאים להם, הם פגועים ממני או מחקו אותי. אז החלטתי שיותר לא רוצה שישמעו אותי. החלטתי שאני יותר לא רוצה, לא ישבתי איתם. אני יותר לא רוצה להיות חלק מהם. אני מעדיף שיהיו איתי שני חברים או חבר או לבד. מאשר שיהיו איתי אנשים שרק טוב עשיתי להם, ואם פעם אחד אמרתי משהו שלא נראה להם, הם גמרו אותי. הם כועסים עליי. הם חושבים שאני כבר לא אותו אחד. כי מה שאמרתי להם לא מתאים לאותו אחד שהוא שמע את מה אחד שאמרתי. הוא אומר לי, אני... הרב, אני כמעט בן 50. בחיים שלי לא חשבתי שאני אעבור את זה. אומר, אני שבועיים שלמים. אני עובר עם עצמי כזה משבר שהגעתי למצב שאני מהדיכאונות, מהמחשבות, מהצער, תקפו אותי חרדות. אומר, אני שומע חרדה לזה, חרדה להוא, חרדה לזה, התקף חרדה. אומר, לא ידעתי מה הם מדברים, מה זה חרדות? אומר, אני שבועיים לא נרדם בלילות, יש לי התקפי חרדה. אמרתי לו, תגיד לי, אתה משוגע, איך הגעת לזה? אומר לי, המחשבות לא עוזבות אותי. אני מורזב מכולם. אולי אחד, שתיים, שלוש... הגזמתי, ליד אחד אני יכול לספור, וזה אנשים שלא לא דם שלי. הוא אומר, הדם שלי שפכו אותי, הקרובים שלי גמרו אותי, האנשים מהבית שלי הרגו אותי. הוא אומר, מהמחשבות שניהו לי, אני לא נרדם בלילות, תוקפים אותי התקפי חרדה, אני פתאום לא נושם בלילה. הוא אומר, אני כבר הכנתי צבא. אמרתי, אתה משוגע, אתה לא בן 50. הוא אומר, כן, אני אומר לך, הרב, אני לא אשרוד. אני הכנתי צבא. והצבא שלי תהיה הכי מופתעת, תהיה מפתיעה. אני גם מבקש שבהלוויה שלי יגידו 1, 2, 3. ואם אפשר ש-4, 5, 6, 7 אלה לא יגיעו, שלא יבואו. לא רוצה אותם. הם גמרו אותי. אני אומר לו, מי זה הם גמרו אותך? אומר, הקרובים שלי. איזה דור מסכן. זה דור שתנאים לא רצו להיות בו. שאומר את הגמרא, אויבי איש, אנשי ביתו. אתה יודע מי האויב הכי גדול שלך? אנשי הבית שלך. אלה שאתה מארח אצלך, אלה שאתה מאכיל אצלך, אלה שאתה מכניס אליך, אלה שאתה יושן איתם, ויש פעמים גם אלה שיצאו ממך, מהזרע שלך. הם הופכים להיות אויבים הכי גדולים שלך. זה הדור. ואם לדור הזה הגענו, כבר אמרה התורה לפני 2000 שנה, שאם לדור הזה הגענו, שאויבים יוצאים מבית, זה דור שתבוא בגאולה. זה העקב, זה הסוף. לפני שיוצא משיחה. לפני שבא המשיח. ואתם רוצים לשמוע משהו, ירושלים, לדור הזה הגענו. שאויבים יוצאים מבית. שמי שיגמור אותך, זה אלה שהשקעת בהם. אלה שנתת להם. אלה שהיית מוכן להישאר עם כיס ריק, אבל שיהיה להם. ואתם יודעים מי סובל הכי הרבה בדור הזה? מי מקצר ימים לצערי? הלב טוב. זה למי שלמד גמרא פסחים. יודע. מי הם האנשים שהכי סובלים בעולם? הכי מסכנים בעולם. אחד מהם זה הרחמני מדי. הלב טוב מדי. הם פה סובלים. הם פה נגמרים. הם פה הולכים מהר. אבל מהר למקום טוב יותר. כי רחמים זה לא גנאי. לב טוב זה לא גנאי. לב טוב זה לא עונש. בדור שלנו זה כן. בדור הזה מי שנוחל יש לו גן עדן. מי שמשקר יש לו שמחה. מי שמרמה יש לו חיים. אבל מי שישר, הגון, נותן את הלב לאנשים, הוא נקטף מהר אצל אלוקים. כי הוא לא שורד את העולם המסריח,
השחור, השקרי, על מדי שיקרא זה. אבל בתחיית המתים, יקומו אותם אנשים שנקטפו כאן בגלל לב טוב בחיים. כי לעתיד לבוא שיבנה עולם מחדש, אחרי שהשם יחרוש אותו, ובקרוב בעזרת השם יחרוש אותו, השם יקים פה לא עשבים שוטים יותר, ולא עשבים שצריך לקטוף אותם כי הם מפריעים לגדילה של צמחים יפים. יגדלו פה, יגדל פה דור, דור אחרון, דור אחרי האחרון, האחרון הזה. הוא יהיה חביב באמת. יהיו פה אנשים טובים. לא אנשי אמת, ולא צדיקים וחסידים. לא עם כובע ושטריימל וגלגלי ספירל על הראש. לא מי שחושב שהוא הצדיק והיודע של הדור. השם לא צריך אותם. השם רוצה פה אנשים טובים שהמהות שלהם זה לעשות טוב לאחרים. שאם יש לו ביד משהו, אם יש לו כוס עם המשקה הכי טעים, הוא מסתכל לצידה ואומר, בוא תשתה, בוא תשתה. תשאיר לי טיפה, וגם אם לא תשאיר לי, העיקר שנהנה את האחי. כאלה אנשים השם רוצה. השם רוצה אנשים טובים. לפני כיפות וסקנים. זה מה שהשם רוצה. את זה חסר היום. לעתיד לבוא שהשם יקים מתחת המתים, מתחת המתים. הוא יקים את אותם אנשים שיהיו פרחים מלבלבים. פרחים יפים עם ריח וטעם. פרחים שאתה מסתכל עליהם ואתה מבין שאתה בגן עדן. לעתיד לבוא. בקרוב בעזרת השם. אם איך שאנחנו נראים, זה לא כתרוג. זה לא כתרוג. השם כבר החריב שני בתים. הפעם אין לו בית. בחוץ תורי שלטים, חורבן בית שלישי. לא, לא ככה כתוב במדרש. במדרש כתוב השם החריב שני בתים, ועתיד לבנות את השלישי. אבל מה יהיה לפני השלישי? השם יחריב את העולם. שהיום שאין לו בית, כל עולמו זה בית. שנאמר, מלך העולם. אבא הוא מלך על כל העולם. היה לו פעם המלכות בבית. אין בית. אנחנו בחורבן. שיחרב כל העולם, ייבנה הבית על מקום חדש, על שטח נקי, על שטח טהור, עם אנשים טובים. ואנשים טובים זה אנשים לב טוב, שעושים טוב ולא שוכחים טוב לאף אחד בחיים. כאלה אנשים מה שהם רוצה. ירושלים. רגע לפני שאתם תתפללו תפילת ערבית ותאכלו פה את הסעודה שלכם, רגע לפני שאתם תעשו ברכות במאכלים שלכם לעילוי נשמת יוסף בן אסתר, אני רוצה להודות לנכדים, לילדים, אני רוצה להודות לכל מי שקשור לסבא הזה שהביא אותי לכאן היום. כמו שאמרתי בהתחלה והקדמתי, אולי חלק מהדברים לא מתאימים לכולם, אולי חלקם נשמעים קצת עזועים, קצת קשים מדי, אבל קשה הוא תמיד מבורך, גם בלחם. בלחם המקום הכי מבורך זה השרוף והקשה. אז אם האלה מישהו קצת קשה ושרוף, אני מאמין שמפה דווקא תצא הברכה, שאולי נשתנה, אולי נשנה, אולי נשכיל ונבין, אולי נתחיל גם לעצמנו להגיד שאותם אנשים לא ראויים, תעשה להם אחור הפנה. אסור להתנקם. אסור נקמה. אסור ליטור. אבל מותר להפרסס, לקום וללכת. מותר לצאת משם. מותר לא להישאר איתם שם. מותר ללכת משם. מותר וצריך להשאיר אותם בלעדיך שם. ויום יבוא שהוא יגיע לשם, איפה שאתה כבר לא שם, הוא יחפש איפה אתה שם. אותו אחד ששכח איפה הוא היה בלעדיך, הוא יזכר רק איפה הוא נמצא בלעדיך. תשאיר אותו בלעדיך. ככה אנשים יעריכו אותך. לא שתהיה איתם, אלא שלא תהיה איתם מתי שלא יעריכו אותך איתם. ירצו אותך בחזרה. רק תן לנו להגיע לחיים לאן שהם יגיעו בלעדיך. אחרת לעולם לא יעריכו אותך. תבריא את עצמך. אל תישאר עם אנשים לא טובים. אל תישאר עם אנשים שלא מעריכים אותך. אל תישב במקומות שאתה סובל לשבת שם. כי אחרת גם אתה, עם כל החוזק שלך, גם אתה תגיע לדיכאונות, חרדות ובעיות, ותקצר ימים בשביל אלה שלא שווים יריקה בחיים. מי שזה לא יהיה.
אחרי השיעור הזה יצא אחת יש לי לכם. אל תהיו איפה שלא טוב לכם. אל תהיו איפה שלא מעריכים אתכם. אל תהיו איפה שדורכים עליכם או מזלזלים בכם. קבלו את זה מאהבה. ככה השם רוצה. ותתפנה משם. תלך משם. זה צדק. אל תישאר שם. אל תישאר במקומות האלה. כי בסוף הם יישארו שם, ואתה לא תישאר כאן. כי מי שפוגע, בעצמו פוגע. לכן נאמר במשנה, אם אין אני לי, מי לי. אתה רוצה להציל את עצמך? תדאג להיות עם אנשים שטובים לך. וקודם כל, טובים לך? זה אלה שאכפת להם ממך, והם מעריכים אותך. כי אם לא אכפת להם ממך, והם לא מעריכים אותך, אז הם מנצלים אותך. ובשעת קושי שלך, הם הראשונים לעזוב אותך. ואז אתה נופל לדיכאון ואכזבה. אז אתה נופל למרה שחורה. ואז אתה מחפש פתאום אוויר וישועה. ואז אתה מקבל התקף חרדה. ואז אתה נכנס ללופ שרק אלוקים יכול להוציא אותך ממנו. אבל אחרי השיעור הזה, לא נכניס את עצמנו ללופ הזה. ונתרחק מאנשים רעים. אתם יודעים, אני מסיים ורוצה להגיד דבר אחד לסיום. לפני כמה ימים, הייתי באיזה מקום עם הילדים שלי, וקיבלתי עקיצה מדבורה. מהר הבן שלי הביא לי קרח, שמתי קרח, ברוך השם עבר. ואז חייכתי. ואמרתי לעצמי משפט שאמרתי אותו היום לילדים שלי בשולחן. הקיצה מדבורה זה לא דבר נעים, זו הייתה פעם ראשונה שלי, שדבורה הקצה אותי. אבל בתור אחד שהקצו אותו לא מעט, עדיף הקיצה מדבורה ולא בבני אדם. כי כשדבורה עוקצת אותך, זה מתנפח ואחרי זה עובר. כשבן אדם עוקץ אותך, אולי זה לא מתנפח, אבל זה אף פעם לא עובר. הקיצה מדבורה עוברת. הקיצה מבני אדם לא עוברת. לא רק שהיא לא עוברת, זאת הקיצה שלא נגמרת. אתה יכול לסחוב אותה עד הקבר. לצערי אתה מגלה היום שדבורה, התמאה, יותר קדושה מבני אדם. אנשים מדברים איתי על חיות. החיות הכי חייתיות. בטבע של השם זה אנחנו. רבותיי, מישהו פה לא מקבל את זה בעיה שלו, ואם מישהו נפגע, אני מקווה שפגעתי בול. ברוכים תהיו בכל הברכות שבתורה. השם יברך את כולכם. השם ייתן לכם כתוב לבכם. לפני שאני יוצא, קהל קדוש, שלושה דברים, דקה אחת אחרונה ואני מסיים. שלושה דברים, אנא ממכם, ירושלים אהובים שלי. אני אוהב לבוא לירושלים, הבת הגדולה שלי, הבכורה שלי, היא תושבת ירושלים. ברוך השם, גרה כאן עם החתן האהוב שלי בירושלים. ירושלים עיר הבירה, אני אוהב אותה מאוד מאוד, ברוך השם. החברים הטובים שלי זה מירושלים. אחד מחברי הנפש שלי, שאני אוהב אותה מאהבת נפש, אלי יוחנה, הוא תושב לשעבר של ירושלים, קפטן בית"ר ירושלים. אז אני מגיע לכאן, אוהב להגיע לכאן, אני שמח להגיע לכאן. אני מבקש מכם שני דברים. מי שרוצה להזמין שיעור תורה לכאן לירושלים, לא משנה לאן, להר נוף, להר גילו, להר חומה, לכל הערים, כן? לא משנה לאיפה, לא משנה לאן, גם בבית, איפה שאתם לא גרים. מי שרוצה להזמין שיעור תורה, לעילוי נשמת, לרפואת, להצלחת, לכל הקדשה כזו או אחרת. מי שרוצה לזכות הרבים, להגדיל תורה בישראל בעוד נושא, בעוד תוכן, לעשות יותר טוב להרבה אנשים, ואולי חלקם קצת יתרכזו מכמה מילים, מצוין, טוב שכך. מי שרוצה להזמין שיעורי תורה, בכל נושא שאני אדרש או אני אבחר, כמו שהיום בחרתי, המספר להזמנת שיעורים זה 052-977-1033, אני אחזור על מספר להזמנת שיעור, מי שרוצה להזמין שיעור לבית או לבית כנסת, המספר להזמנת שיעור זה 052-977-1033. דבר שני ונוסף, אני מגיע הרבה לירושלים, בסרט ציון, פסגת זאב, גבעת זאב, מעלה דומים,
אדם, מי שרוצה לדעת מתי אני מגיע לאזור ירושלים, או כל אזור שהוא גר בו, אנא ממכם, תוציאו טלפונים ל-10 שניות, תשמרו את המספר הזה שניתן עכשיו בזיכרון, אחרי ששמרתם בזיכרון באנשי קשר, מיד לאחר מכן שלחו הודעה, צרפו אותי שם ועיר. העיר שאותה רשמתם, כל פעם שאני אגיע לירושלים, מי שכבר רשום אצלנו, יום לפני, יומיים לפני, מקבל עדכון שאני מגיע, ואם הוא לא יכול להגיע, ישלח לאחרים מזכה את הרבים, אם הוא יכול להגיע, גם ישלח, גם יגיע, ונגדיל תורה ונאדיר, ונציל עוד יהודים מלהיפגע בחיים, במיוחד פגיעות מיותרות כמו בדורנו. אז מי שרוצה לדעת מתי אני מגיע לירושלים, ירשום עכשיו טלפון או כל עיר אחרת, המספר לעדכונים 050, לשמור בזיכרון, 63-222-63, אני חוזר, 050-63-222-63. דבר שלישי, אחרון ונוסף, יש לי פה את הספר האמא והבן, כבר כמה, תקופה ארוכה לא הייתה לנו, ברוך השם שעכשיו קיבלנו מלאי חדש וגדול, קיבלנו מלאי של עוד 3,000 ספרים. מי שרוצה את הספר האמא והבן, זה עם הסיפור עם האמא, בלי עין. אז מי שרוצה את הספר האמא והבן, יש לנו אותו פה. בעזרת השם יתברך, הספר הזה עולה אצלנו באתר 59 שקלים. אני בעזרת השם פה אומר לכם, קבל עם ועדה, אני לא מוכר את הספר הזה. אני לא נותן לכם אותו לתמורת שום סכום. אנחנו עכשיו בעזרת השם, אנחנו אוספים למשפחות נזקקות שאין להם מה לאכול בשבת. אז מי שיכול לתת 50 שקל ויותר, 50 ויותר יקבל ספר מתנה. כמה שהוא יכול לתת את הכסף הזה, אנחנו ניתן למשפחות, ואתם תקבלו ספר ששווה 59 פלוס משלוח, פה ב-50 שקלים. מי שרוצה ספר חובה על כיבוד הורים, על אותו בן שהייתה לו אמא שנתנה לו הכל בחיים והוא לא העריך. מי שמכיר את הסיפור הזה על אמא בלי עין, שבסוף התגלה לו, שאותה עין שאין לי אמא שלו, זה עין שאמא שלו נתנה לו, והוא התבייש בה. ספר מדהים, ספר לילדים, ספר על כיבוד הורים מיוחד, אז מי שרוצה לבוא פה לאורי דרלי, ב-50 שקלים ויותר, הכסף הולך למשפחות, והספר ילך אליכם, לילדים שלכם, לנכדים, למשפחות. זה ספר שמי שקרא אותו, לא שכח ממנו. קהל קדוש ירושלים, נעלה את ירושלים על ראש שמחתנו, ונראה בבניינה במהרה בימינו, אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש.